Good morning. Today's forecast calls for blue skies. Sun is shining in the sky. יצאתי היום בדרכי לקנות מיקרופון וכדי לשפר את איכות הסאונד של הפרויקט. יצאתי שמח ונלהב, וכשכבר יש לי רעיון שאני מהרהר בו לקראת הפרק הזה. במהלך הרכיבה הכל קיבל תפנית, פתאומית. ברגע אחד מצב הרוח שלי השתנה, וכך גם נושא הפרק היום. כך בדיוק המציאות עובדת, יש לה תוכנית משלה, והיום אדבר על מוות. במהלך הרכיבה נקלעתי לזירת תאונה, דקות לאחר התרחשותה. תאונה בה נפגע רוכב אופניים ממשאית ונהרג. לא אכנס לאירוע עצמו, למרות שגם עליו יש לי הרבה מה לומר, אך לא הפעם. מהו מוות? זהו נושא שאנו בדרך כלל מדחיקים. קשה לנו לדבר עליו, קשה לנו לחשוב עליו, הוא מפחיד אותנו, את כולנו. ומה שהכי מפחיד הוא מוות של האהובים שלנו. הרבה יותר מהמוות שלנו, כי אז נוצר בנו חלל. חלל שלעולם לא יתמלא, משהו שיחסר לנו עד למותנו אנו. והפחד הוא לא מהמוות, אלא מהחלל שהמוות יוצר. האם המוות עצמו הוא שלב בתהליך או במסלול שאנו עוברים, או שהוא סוף שלאחריו מסתיים המסלול? זו שאלה שהאדם מתעסק בה משחר האנושות, ויש לה אין ספור תשובות ותיאוריות, אך אף אחד לא יודע עד שיגיע לשם. האם קיים בכלל סוף? באופן תיאורטי אין סוף, לכל דבר יש המשכיות. הכל משנה צורה ומהות, אך הכל ממשיך. כל דבר הקיים במציאות בה אנו חיים הוא חלק מהתהליך, משרשרת. עלה שמתייבש ונושר, חומר שמתעדה או נמס, בעל חי שמת. כל אחד מהמקרים הללו הוא אירוע בתוך שרשרת של אירועים המייצרים את החיים. כל חומר אורגני או כימי רק משנה מצב צבירה או מבנה וממשיך להתקיים בכדי לקיים את החיים. במישור הפיזי, ה-DNA שלנו ממשיך את השרשרת, אך השאלה הבלתי פתורה היא מה שאנו מכנים תודעה או נשמה. האם היא חלק מהתהליך הפיזי, או שהיא שייכת למסלול אחר, כזה שאנו לא מכירים, שלא מתרחש במישור הפיזי? האם התודעה נעלמת או מתפרקת עם הגוף הפיזי? הגישה הנקראת דואליזם, בה הגוף והנפש מופרדים, והנפש ממשיכה להתקיים אחרי מות הגוף, היא הגישה שרוב בני האדם מאמינים בה. אך מה קורה לנפש אחרי מות הגוף? יש אין ספור תשובות לכך. לכל אדם, תרבות ודת, פתרונות משלה. דתות ואמונות רבות מנצלות את הפחד ממוות על מנת לרתום מאמינים ולהוליך אותם בדרך מסוימת בחיים, על מנת לזכות בהמשך טוב לאחר המוות. אך אני לא מאמין בדתות, אף אחד לא אוחז בתשובה. אני מאמין שכל אחד צריך לחקור ולשאול ולמצוא את התשובות עבורו. אני אדבר רק על האמונה שלי. אני חוויתי מוות, אני משוכנע בכך. בחרתי לחוות מוות בדרך שלא אפרט כרגע. אך חוויתי זאת, חוויתי את עצמי מת. מהרגע שבחרתי למות, והיה שם רגע של בחירה, נשאלה השאלה, התלבטתי והחלטתי שאני מוכן למות. ואז יצאתי מהגוף הפיזי שלי. עליתי מעליו והתרחבתי. הדבר הזה המתקרא אני, שאין לו קיום פיזי כלל, אלא רק תודעתי. האני הזה התרומם אל עבר אור לבן ובוהק שהיה מעליו. אור שהייתה בו תנועה של אנרגיה שאני לא יכול לתאר. אור שפעם. שמעתי קולות של מלאכים. אין לי דרך אחרת לתאר זאת.
ככל שהתקרבתי אל האור, הרגשתי טוב יותר. הכרתי אותו. הייתי בדרך הזו אין ספור פעמים. זה הרגיש כמו הבית, המקור והייעוד. הרגשתי את התחושה הטובה ביותר שניתן להרגיש. עליתי עוד ועוד והגעתי אליו, וכשהגעתי התמזגתי איתו, כמו טיפה שנופלת לים. ואז כבר לא הייתי אני, הפכתי לאור הזה, הפכתי להכל, לאחד. כל מה שהיה, כל מה שיש וכל מה שיהיה, הוא האחד הזה. לא ראיתי, לא שמעתי, לא הרגשתי. זה הכל ביחד, וזה כל כך מוכר וכל כך נעים. קשה מאוד לתאר זאת במילים, אך אי אפשר לשכוח את זה, ואין בי ספק שכולנו באנו משם וכולנו נגיע לשם, שוב ושוב. זה הבהיר לי שאין סוף לדבר. הכל הוא חלק ממסלול אינסופי, והאני ממשיך. כשחזרתי לגוף, לקח לי זמן להבין את האני שוב. היה רגע שבו פתאום הבנתי שמי שיושבת לצידי היא ישות נפרדת ממני. היה זמן לא קצר שראיתי אותה והייתי בטוח שזה אני, שגם היא אני. הייתי בשוק מההבנה שהיא נפרדת, ורק אז הבנתי שחזרתי להיות הישות הנפרדת, המוגדרת, זאת שנקראת אני. ההבנה הזאת מאפשרת לי מאז להתייחס באופן שונה למוות. הוא לא שינה את הפחד מהחלל שנוצר ממוות קרוב, אך הוא עזר לי להבין את השרשרת ואת התכלית. החיים שלנו מקודשים, אנו לא יודעים כמה זמן נשהה פה, ולכן עלינו לנצל כל רגע על מנת לחיות, ליהנות, להרגיש, לאהוב. לחיים יש תפקיד נשגב בשרשרת, אחרת לא היינו פה. להכל יש תכלית. אני מאמין שרוכב האופניים שנהרג לידי הגיע לשם, וטוב לו עכשיו.